האבא אמור לשמור על הבנים שלו, שלא יחטאו. להזיר גדולים על הקטנים. וזה לא רק מדובר על כהנים. כל אדם ואדם בעולם צריך לדעת שהוא מצווה לחנך את בנו. ולשמור אותו, ולמד אותו דרכי אמונה, דרכי יושר, ללמד אותו דרך התורה, שילך בקו ישר, חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יסכים לעשות ממנו. כמו שאנחנו רואים, שבאמת בבר מצווה, האבא אומר, ברוך שפיטרני מעונשו של זה. איזה עונשו של זה? עד הבר מצווה, כל העונש של העבירות של הבן, האבא מקבל אותו. למה? למה לא שמע אותה עליו? אתה היית צריך לחנך אותו. הוא עשה טעות, אתה משלם. אז בבר מצווה, ברוך שפיטרני, היום הוא גדול, הוא כבר אחראי לעצמו. סיפרתי לכם, פעם היינו פה, ציון זוכר את זה, היינו פה בבוקר, ואני יש מסכנים, אנשים רחוקים מתורה, לא יודעים כלום, אז הוא בא עם הבן שלו בר מצווה, באו כמה אנשים, דודים וזה, אז הם באו לפה, אתה יודע, יש כאלה מניחים תפילין בכבוד הבר מצווה, אז בכלל לא יודעים איך מניחים, אחד שם את התפילין לאוזן, אחד שם, מסכנים, לא יודעים כלום, ממש מבין, כואב לראות, התפילין שהם פותחים אותם, אתה רואה שהכל דבוק, מרוב שלא פתחו אותם. אתה רואה את החתן בר מצווה, שמו לו תפילין, סכן בא עם קודשים כאלה, והתפילין היו בפנים, אתה לא רואה את התפילין בכלל, הם מתחבאים בתוך הקודשים שלו, לא רואים כלום. עכשיו, כשהם עלו, כשהוא עלה לתורה, הוא קרא. אז אמרו לו, תגיד, ברוך שפיטרני מעונשו של זה, שים יד על הראש ותגיד. אז האבא צריך כביכול לשים יד על הראש של הילד ולהגיד, אז הילד שם יד על הראש של אבא שלו ואמר, ברוך שפיטרני מעונשו של זה. איי, ביי. האמת שהוא צודק, האמת שהוא צודק, פטרני מעונשו של זה, אבא שלו, אני לא יודע לאן לקח אותו מסכן, כיוון אותו הפוך. אבל זה נורא ביום. תדעו לכם, ילד שגודל בלי תורה, אני אומר לכם את האמת, אתה רואה, ילד בא לבר מצווה וכזה תלוש, נקרא לך הנשמה. אתה מסתכל, אתה אומר, ריבונו של עולם, הוא לא יודע כלום. הוא לא יודע מה זה תורה, הוא לא יודע מה זה שמה ישראל, הוא לא מבין מה זה התפילין האלה, מה זה הקופסאות האלה, הוא יודע מה רוצים ממנו. הוא בטוח שזה איזה טקס שצריך לעשות, שמים בארון ונתראות, ביי. יש עניין להצטלם ליד הכותל, אמרתי לכם פעם, לפני שנים, לא זוכר, אולי 8-9 שנים, בירושלים, ליד הכותל המערבי, הרב של הכותל מצא בתוך הצפרדיה, 10 זוגות תפילין בתוך הזבל. מה, מי זורק תפילין בזבל? אז הוא עשה בירור מהיר, אמרו לו, עכשיו היו פה בית ספר חילונים, עשו בר מצווה מרכזית לעשרות נערים. אז הוא קרא למנהל, אמר לו, תגיד לי, הייתכן? אתם זרקתם תפילין לפח? אמר לו, כן. אבל מה זאת אומרת? אמר לו, תשמע, מה זאת אומרת? מה? לא מבין מה אתה רוצה. עשינו את הטקס, נגמר הטקס, זהו, זרקנו לפח. הבנתם מה ההבנה שלהם? תפילין זה משהו שמשתמשים חד פעמי, שמים, זרקים לפח.